מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. אנחנו עומדים ביום השישי של החג, אשפיזין של יוסף הצדיק. זכות יוסף הצדיק יגן עלינו, כי אנחנו עם כל זרענו וזרע זרענו עד עולם, למידה הקדושה של יוסף הצדיק בשלמות, יסוד ברית קודש, זכותו יגן עלינו, אמן כן יהי רצון. תדעו לכם אחיי וידידיי, הערב זה הערב הגורלי ביותר כל השנה. כמה ראש שנה גבוה, כמה יום כיפור גבוה, זה גבוה יותר מכולם ומכריע יותר מכולם. איך אני אומר ככה? על סמך מה אני סומך שאני אומר ככה? שמעו טוב. הגמרא שלנו, ראש השנה י"ז, ט"ז, אומרת, שלושה ספרים נפתחים. ראש השנה, שלושה ספרים נפתחים לפני הקדוש ברוך הוא. ספרם של צדיקים, ספרם של בינוניים, ספרם של רשעים. צדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים טובים ולשלום. עוד לא התחילו ראש השנה, הם כבר נכתבו, כבר נחתמו, ישתבח שם עולד. יהיה חלקנו עמהם, אלווי. רשעים נכתבים ונחתמים בר מינן לאלתר למיתה בר מינן. סתם תדעו לכם, המושג צדיק או רשע, זה לא בידינו להחליט. יש אדם שחושב שהוא רשע, ובשמיים מחשיבו אותו צדיק. יש אדם חושב שהוא צדיק, בשמיים נחשב רשע. זה בכלל לא מדד של בני אדם. צדיק או רשע, זה רק הקדוש ברוך הוא מחליט. יש אדם לא משגיח בשום מעשה שהוא עושה, אבל יש לו מעשים כל כך יפים בסתר, שהם הופכים אותו להיות צדיק גמור. או כמעט, או מעלים אותו למדרגות מאוד חשובות. זה אף אחד לא יודע, זה רק השם יודע. אבל יש בינוניים תלויים ועומדים. המקובלים אומרים, רוב העולם עונה להגדרה הזאת, בינוניים תלויים ועומדים. בראש השנה, כל אחד עובר לפני הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם, לא רק אנחנו, גם הנפטרים נידונו בראש השנה. גם הנפטרים נידונו בראש השנה. כולם דנים, כולם, גם האבות, עליהם השלום שוכני קבר, כולם נידונים בראש השנה, כולם. כל אחד כביכול הקדוש ברוך הוא כתב גיליון שלם, כל מה יעבור עליו כל השנה. אבל לא חתם, הכל פתוח. ביום הכיפורים, כל הגיליונות נפתחים עוד פעם לפני הקדוש ברוך הוא, ורואה, מתאים מה שכתבנו, איך המעשים שלו. אם לא עשה תשובה, זה בעיה, זה בעיה. יום כיפור יצא היום, הקדוש ברוך הוא נהיה חתם, בסוף הגיליון כל אחד. תגיד, נגמר? לא נגמר. בר שענה רבה זה הלילה הזה. הלילה הזה שיבוא, זה הלילה הכי גורלי בשנה. למה? כל הפתקים נפתחים עוד פעם לפני השם. תדעו לכם, יש אחד, חוץ מהכבוד שלכם, בכבוד עם ישראל לכנו, חוץ מכל הקהל הקדוש הזה, יש אחד שנכתב למיתה בראש השנה, חס ושלום, ונחתם בכיפור למיתה, סגור עליו, זהו, זה מת, הלך. הלילה הזה הקדוש ברוך הוא עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא קורא לגזרים מגיליון של המיתה, וכותב אותו לחיים, וחותם אותו לחיים, ותראו, יחיה כל השנה. לכן זה לילה מאוד קדוש. ובעיקר, חצי הראשון של הלילה. עיקר הדין זה בחצי הראשון. לכן אשרי אדם שמהשקיעה של הלילה הזה לא עוצה מעין שלו. תופס מנחה, תשובה שלמה, ערבית, הולך הביתה, זריז בכובד ראש גדול, לקבל אושפיזין, דליק נרות כמובן, מנהג יפה להדליק נר על אושפיזין, שכל יום נר של אותו אושפיזין, ותוספת שער אושפיזין, זה מנהג, זה בלא ברכה, חס ושלום, זה לא שבת, זה לא יום טוב. וחוזר לבית כנסת. עושה לימוד כל הלילה, תעני דיבור בלי נדר, שום מילה בטלה. אחד פעם שאל, מתי הלילה ישנים בבית כנסת? הוא אף פעם לא ישנים בבית כנסת. זה לילה שכל הלילה עוסק בתורה. עושה כל התיקון כולו, אפשר אדם שיכול גם להספיק ההדרה כולה, הדרה רבה, הדרה זוטה, מה שאדם יכול להספיק. כמה שיספיק, זה טוב. לא לבטל רגע, הפרעת תהילים והשתברות הנפש, בשבע קורתי ברית, דמעות שליש, אומר רבי אליעזר פאפו פלא, אז כל ספר תהילים נכתב כנגד מלחמת היצר. אשרי אדם שמתקדש, הקדוש ברוך הוא רואה האדם הזה, עושה תשובה שלמה, מבטל מעליו כל דבר. תדעו לכם, אמרתי לכם, יש לך בן אדם, תראה לפי הערנות של הלילה, ידע איך תעלו לו השנה. לכן אדם ינוח היום. אמר תפילת שחרית, עכשיו ישתבח שם עולד, יאכל משהו, ילמד איזה שעתיים, משהו, 9, 10, 11 בבוקר, ילך לישון עד 3, עד 4, כדי שיהיה מיושב, יהיה ערני,
אבל כל הלילה לא ישיח דעת רגע אחד, גם להיות סבלן. ועוד יותר תיקון עצום בהקפות שעושים עם הלולב, עם ארבעת המינים, לא להיות קצר רוח, לא להיות עצבני, לא להיות צר וזועף, להיות שמח, להיות חייכן, להתלהב, לרקוד עם ארבעת המינים, למשוך שפע לכל העולם, להגן על כל העולם מפורענות, להמשיך לעולם שפע של ברכה, של שמחה, של פרנסה, של ישועות גדולות, שבע הקפות עם הלולב, אחר כך לשמח את השכינה הקדושה לכבוד דוד המלך. תראו, דוד המלך, כל החיים שלו, מה הייתה העבודה שלו? חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי זזקך. שתי לילות בשנה קשורים דוד המלך. חג השבועות זה הילולה שלו. מה עושים כל עם ישראל בחג שבועות? לומדים תורה כל הלילה. והושענא רבו, שבזה שדוד המלך, מה עושים? לומדים תורה כל הלילה. מה העבודה של הצדיק הייתה כל החיים, עושה כל תורה בלילה? הנה כל עם ישראל לומדים בתורה שלו כל הלילה. תראו כמה שאדם רגיל בחיים, זה מה שמזיקים אותו אחר כך. כמה חשוב לנצל את הזמן, לנצל את החיים. כאן אני רוצה לברך. כולכם החי וידידיי, עומדים לימיננו, בהקמת המאיר לארץ, להקים עולם לכבוד השכינה הקדושה, להפיץ תורה של איש האלוקים, אבינו, אדוננו, עטר את ראשנו, ביורם מיכאל, אברג'ל, בן רבי חנניה ורינה, עליהם השלום, זכותם מגן עלינו. יעמדו לימיננו, אני רוצה לברך כל החי וידידיי, העוזרים והמסייעים בידינו, מהארץ ומהתפוצות, בכל מקום שהם בעולם. ישלם השם פעולכם, תהיה מסכמותיכם שלם עמים, השם אלוהי ישראל, גדל מעלתכם, אנחנו יוצאים לחיים טובים לשנה, אחרי 21 יום של ימים הנוראים, שהקדוש ברוך הוא ישלח ברכה בעסקים שלכם, ברכה במעשי ידיכם, יגדל את המעלה שלכם, עסקו לשפע, קדושה, שמחה, פרנסה גדולה, ישועות מרובות, שמחת חיים, נחת ושלווה, הרבה שלום בית, הרבה יישוב הדעת, הרבה ברכה בעמלכם, וכל משלח ידיכם, ששון ושמחה, ימצא בה, תודה וכל זמרה, ניכתב וניחתם לחיים טובים ולשלום, ברוד בשמחה, גם אני רוצה לשלוח ברכה לאח שלי, אהוב, מאור עיניי, שותף שלי, יד ימין שלי, רבי חיים יוסף יקר וצדיק, לברוד בשמחה, שאני רוצה השנה לברך אותו, לבנים זכרים, שיזכה לשמח בשמחה של הבריתות של הבנים שלו, ימלא שחוק פינו, בגאולה השלמה, גם לימי מורתי, הרבנית הצדקת הדגולה, הרבנית גאולה, שאר עם ישראל, לכן בכל מקום שהם, כל בני הישיבה הקדושה, מעתיר הרב פעלים כל רינה, בכל מקום שהם, כל תלמידינו בארץ ותפוצות, כל הברוכות והישועות, אמן כן ירצה.